אז בעל התניא אמר לרבנו, נחזור לפגישה של רבנו בבעל התניא, אני רוצה לנסוע לרבי ברוך, לעשות איתו שלום, כי כמו שאמרתי לאל, שהיה ביניהם תמיד מחלוקת בעניין המעות של ארץ ישראל, איך עושים מעות של ארץ ישראל. נסע בעל התניא לרבי ברוך, אז רבנו לפני שהוא יצא, רבנו אמר לו בפטרבורג, במעצר שלך שהיית בפטרבורג הצלחת, על דוד שלי רבי ברוך, אמר לו על פטר ברוך, לא ברוך שתצליח, לא בטוח שתצליח, על דוד שלי רבי ברוך, כמעט רוב הסיכויים שלא תצליח. ברך אותו רבנו בברכת שלום, ויצא לדרך. בעל התניא שהגיע למז'יבוז, שם זה היה מקום משכנו של הבעל שם טוב הקדוש, שם היה, הבעל שם טוב הקדוש אמר, שבמז'יבוז, בעיירה הזאת, במז'יבוז, שם היה את המשכן, שעשו את בית מקדש, אז ידוע שהגלו את הכל, את המנורה ואת כל הדברים שבבית המקדש, אבל שם טוב הקדוש אמר, כמו שאמר לתלמיד שלו רבי נחמן מורדנקה, המשכן הוא במז'יבוז, הארון עם הקרובים נמצאים במז'יבוז. הכוונה היא שהבעל שם טוב הקדוש כל כך קידש את מז'יבוז, עד כדי כך שאמרו שבמז'יבוז אין ד' אמות שלא דרך בהם אליהו הנביא, מרוב הקדושה שיש במקום הזה. נכנס הבעל התניא לבית מדרש, רואה את רבי ברוך יושב, והוא מסתכל על בעל התניא, והוא לא אומר לו מנהג שרב רואה רב, הוא משם אומר לו תביא כיסא, תשב לידי, מתחיל לדבר איתו בדברי תורה. רבי ברוך מסתכל על בעל התניא, לא אין פוצה פה ואין מצפצף, שום דבר, ממשיך בסדר היום שלו רגיל. בעל התניא לקח כיסא, אוטומט הושיב אותו ליד רבי ברוך במז'יבוז. רבי ברוך במז'יבוז מסתכל על בעל התניא, אמר לו תגיד לי, אין לך במילים, נגיד את זה ככה, אמר לו אין לך דרך ארץ? אמר לו אני עם התפילין של הבעל שם טוב הקדוש על הראש, אתה מעז להפריע לי? אמר לו בעל התניא התפילין פסולות. שבעל התניא מוציא כזה משפט, במקום שיש חסידים, ועוד על התפילין של הבעל שם טוב, נהיה אש, תוך שנייה נהיה אש בבית מדרש. בעל התניא אומר שהתפילין פסולות, והתפילין נמצאות על הראש של רבי ברוך, וזה התפילין של הבעל שם טוב. טוב, בקיצור, רבי ברוך במז'יבוז קרא לסופר שלו, רבי ברוך פותחים את התפילין, רואים שהיה חסר בתפילין את האות י'. האות י' באחד הפרשיות בתפילין היה חסר את האות י'. אמר רבי ברוך לבעל התניא, כמו שלקחת ממני את האות י' בתפילין, הקדוש ברוך הוא ייקח לך את האות י'. הכוונה היא שבקבלה יש לכל בן אדם מורכב מכל האותיות, ובן אדם שי' הכוונה היא לנשמה, ככה מקובלנו, שי' זה הכוונה לנשמה. רבי ברוך במז'יבוז הקפיד כל כך על הבעל התניא, כמו שאמרנו שהוא היה קנאי, אמר לו אתה לקחת לי את הי' של התפילין, הקדוש ברוך ייקח ממך את הי'. ובאמת, במוצאי שבת, שמות, בשנת תקע"ג, בעל התניא באדיץ'